הנושא המתמיד, גרסת היורו, הפודקאסט של אליפות אירופה וכדורגל. שלום לכולם, אנחנו שוב כאן, אסף אקרמן. אהלן. המאושר באדם, תכף נספר גם למה. דני פורט, הפחות מאושר באדם, ותכף נספר גם למה, וגם אני כאן. אנחנו בעצם כבר, זהו, הסתיימו כל משחקי שמינית הגמר. יש לנו את כל ארבעת משחקי רבע הגמר, והיה לנו היום משחק מטורף. הקרב האדיר בין אוסטריה לטורקיה, שמסתיים כמובן עם ניצחון טורקי, אבל באמת דרמה אדירה שעוד נרחיב בה, ולפני זה כמובן ראינו את נבחרת הולנד, במשחקה הטוב ביותר בטורניר, מעפילה, כלומר, הולנד מול טורקיה ברבע הגמר. אחת מהם תהיה בחצי הגמר, אולי אפשר גם לומר. לא, אחת מהם תהיה בחצי הגמר, ולקחת את זה, זה לרמה אחת יותר. אני חושב ששני המשחקים שקיבלנו היום, גם המשחק של הולנד, הרבה כדורגל, הרבה עוצמות, סיפורים טובים שתכף ניכנס לעומק שלהם וניתן אותן למאזינים שלנו, אבל באמת, הקהל הטורקי, הארגש הזה שהיה בלייפציג, גם הקהל האוסטרי המצוין, רק שהם הפסידו והולכים הביתה. בדיוק. שזה דרך קצרה מאוד מלייפציג. ותאר לך מה יקרה אם בטעות טורקיה עוד תגיע לגמר נגד גרמניה. מה יהיה? איזה טירוף. שכחת את ספרד. נכון, בסדר. לא, אני צוחק, אני צוחק. ברמת ה... אם, בתוך המדינה אם נקרא לזה ככה. כן, כן, כן. היה באמת משחקים נהדרים, ואנחנו תכף אפשר לדבר על גיבור בלם של טורקיה, אבל יכול להיות שדווקא הגיבור של הערב הזה הוא פעם נוספת, שוער. שוער, כמו שאתמול דיברנו על דיוגו קוסטה. כן. אז בוא נעשה סדר, קודם כל, לפני שבאמת ניכנס... דרך אגב, ראיתם את זה? כן, הביאו לנו פה בובה. כן, בובת היורו. בובת היורו, אבל לפני שנדבר על כל המשחקים, יש לנו את האיש שלנו שהיה פה רק לפני יומיים, וכרגע הוא בלייפציג עדיין חוגג עם הטורקים, אבי מלר, מה העניינים? נדב, מי לידך באולפן? כי אני לא שומע כל כך טוב. אז אקרמן ודני פורט פה, אבל אני רוצה לשמוע אותך, ספר לנו על החוויה המטורפת שעברת. אני רוצה לשאול את דני פורט אם גם אצלו האוהדים הטורקים היו כל כך מגעילים ביציע, והשחקנים כל כך טובים על המגרש. האמת שלא, האמת לא חזרתי איתם, וגם הגעתי, נכנסתי באיחור למשחק, אז לא ראיתי לפני ואחרי, אבל באצטדיון היה אחלה. בוא תספר לנו מה אתה עברת, כי אנחנו לא היינו שם, אתה היית שם. טוב, קודם כל, האווירה במגרש הייתה, יכולתם קצת לחוש אותה, הייתה מטורפת לחלוטין, והיתרון של הטורקים ביציעים, זה היה משהו לא נורמלי, אבל מצד שני, הטורקים, אני לא רגיל לזה במפעלים כאלה, הטורקים, גם ביציעים המרכזיים, היציעים של הישיבה המרכזיים, לא נתנו לאף אחד לראות, הם עמדו כל הזמן, אף סדרן לא הצליח להושיב אותם, הם התחילו קצת מאומות עם סדרנים שדרשו מהם להתיישב, ואני אפילו גם חטפתי איזה חצי מכה מאיזה טורקי עם דגל, שאמרתי לו שאני לא רואה כלום ושישב כבר, זה לא כל כך הזיז לו. אבל היה צריך להסתגל לעובדה שמדובר פה באוהדים טורקים ולא באוהדים אחרים ביציע, והיה צריך להצביע למה שהם עושים על קר הדשא. אז קודם כל היה גם גשם, והכל היה שם, הכל ערבוביה אחת גדולה, דרך אגב, הציר את המשחק של טורקיה נגד גיאורגיה בשלב הבתים, נכון. שגם היה גשם וטירוף וגולים ושיגעון ושוערים ועניינים, אבל איזו דרמה, איך, הרי דיברנו על, כל כך נתנו כל כך הרבה מחמאות לאוסטריה, תכף אנחנו נדבר על זה גם כאן באולפן, אבל הטורקים היום באמת נתנו משחק הקרבה מדהים. עד הדקה ה-60, כן, האמת היא שהם הם, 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 הם פשוט הצליחו לנצח את האוסטרים בהתלהבות שלהם, בשאפתנות שלהם, בהקרבה שלהם. האוסטרים לא ידעו מאיפה זה בא להם, ועד שהם התחילו לשחק, זה היה מאוחר מדי. ואנחנו שומעים את האווירה מאחוריך. נבחרות שהן לכאורה אמורות להיות מוגבלות עם התלהבות ומהירות, יכולות לעשות דברים גם כשהשחקן המרכזי שלהם, שלאן הנולו, לא משחק, וגם כשהשחקנים שמולם אמורים להיות טובים יותר, בסופו של יום זה אולי שתי קרנות ומנצח עצום בשם אמריך דמיראל, אבל הטורקים נתנו כאן אינדיקציה למה אפשר לעשות מתוך ההתלהבות, התשוקה, השאפתנות, המהירות,
ההצהרה בפני היריבה שהיא לא תקבל שנייה אחת לנשום. אז תקשיב, אנחנו נשחרר אותך עכשיו, כי אני שומע את ההתקהלות מאחוריך, ואני פשוט רוצה שלא יקרה לך שום דבר. אנחנו רוצים שתחזור בשלום לבית המלון, גם עברת היום, לא פשוט בכלל, לא נדבר על זה עכשיו אולי בפעם אחרת, רק תספר לנו מה היעד הבא. מה אתה שואל? מה היעד הבא? מה המשחק הבא שלך? מה היה, מה? המשחק הבא שאתה הולך היה לראות. היעד הבא, אוקיי, היעד הבא. קודם כל, יש לי כרטיס לטורקיה נגד הולנד בשבת. אתה עם הטורקים לאורך כל הדרך. בברלין, כן. ואני עושה עכשיו יומיים חופש בברלין, והולך ונוסע להמבורג לראות את צרפת פורטוגל. טוב, אנחנו ממשיכים לקנה בך. רגע, כל זה ישתנה, אם אני אצליח עד יום שבת בבוקר לקבל כרטיס לאנגליה, למצוא כרטיס לאנגליה נגד שווייץ ודיסלדורף. מאחלים לך שתצליח, אבי, לך תנוח. אני אמשיך לדווח לכם. ברור. מכל מקום שבו אני אהיה. ברור, תודה רבה, לילה טוב, אנחנו פה ממשיכים. לילה טוב. אז זה היה אבי מלר שלנו מהאצטדיון בלייפציג, שמעת את הקולות של האוהדים הטורקים מאחוריו, לפי דעתי כל הלילה יהיה שם, יהיה קשה לישון היום במלונות בלייפציג. בטוח, כן, זה רעש. לא רק בלייפציג, בכל רחבי אירופה. זה רעש מאוד מאוד גדול. בכל רחבי אירופה, אנחנו תכף יותר מאוחר נעלה גם את ארבל אשת על הקו, ויש לי ולארבל זיכרונות מיורו ב-2008, אחרי איזה אחד הניצחונות הטורקים, זה בכלל היה בעיר אחרת, יצאנו לרחוב, מה שהלך שם זה היה מטורף, אז מה שקורה עכשיו אני חושב שזה על אחת כמה וכמה, אבל כן, זה הסיפור של הטורקים. בוא נדבר על המשחק עצמו, אקרמן, אוסטריה נראתה לנו פייבוריטי, דיברנו על זה אתמול, דיברנו על זה בימים האחרונים. טורקיה מגיעה בלי שני שחקני מפתח, כולל הקפטן, הקנצ'לון הולו, ואבי מלר הזכיר את זה. ולמרות זאת, הם עלו בלי שום פחד וחשש, גם הבקיעו אחרי פחות מדקה. אבל זה לא העניין של השאר, הם הצליחו גם לאחר מכן להחזיק את האוסטרים. כלומר, רק במחצית השנייה שאוסטריה עשתה חילופים, היא הצליחה לחזור, אבל מחצית ראשונה, טורקיה הובילה ובצדק. זה נכון, האוסטרים איפשהו אחרי הגול של דמירל, הגול הראשון שלו, הצליחו איפשהו לשלוט במשחק. היו קצת יותר ממכדור, אבל לא באמת הצליחו לסכן יותר מדי. רנאוטוביץ' באמת זה כבר כנראה מעבר לסיום בכל מה שקשור לנבחרת. מחצית ראשונה לא הייתה בעיטה אחת של האוסטרים במסגרת. בדיוק, אז הנה, I rest my case, מה שנקרא. ודיברת על הנתון הזה של הם חטפו גול, כי האוסטרים הם אלה שנותנים. אז ניתן את הנתון באמת, עד כמה זה באמת. כי עד לפני המשחק הזה, אוסטריה כבשה בעשר הדקות הראשונות, בשישה מתוך שבעת המשחקים האחרונים שלה. אז עכשיו זה משחק שביני כבר הופך להיות. אז שהיא סופגת, לא שהיא מפקיעה. הפעם בדיוק, הפעם היא ספגה, אבל עוד משחק שהיא לא נותנת גול. כן, אבל זה שהיא ספגה בסדר, אבל היא הייתה צריכה להגיב ולהשוות. והאמת היא שאחרי דקה או שתיים אחרי השאר שהם ספגו, היא כמעט ישבו. כלומר, היה איזה בליט של 2-3 דקות להשיג את השוויון, לא הצליחו, והטורקים הצליחו להרגיע אותם. כן, הם הרגיעו ונכנסו למשחק, וזה כבר היה משהו אחר לגמרי. היה לנו חוויית כדורגל אדירה, ו... אתה יודע, בואו ניתן את הקרדיט לדמירל, כי הוא היה ענק לא רק ברמה ההגנתית. עכשיו, הסיפור שלו הוא גדול של מריח דמירל. כובש שני השערים, בוא נאמר. כובש צנק. תכף אנחנו גם נשמע את השדר הטורקי עוד מעט, איך הוא שידר את השער השני, אבל בוא דבר. מריח דמירל, ביורו הקודם, היה שחקן הרכב בנבחרת הטורקיה. ואז שהתחיל, אם אתם זוכרים, המשחק הראשון נגד נבחרת איטליה, באולימפיקו. נכון. איך זה התחיל אצל מריח דמירל? שער עצמי. שער עצמי! ביורו הקודם, כולם יורדים עליו, ממים גדולים. איפה הוא משחק מריח דמירל באותו זמן? ביובנטוס. כל יובה כמובן יורדת עליו. בצורה מדהימה. אני אפילו אקח אתכם קצת לפני זה, כי באמת ההיסטוריה שלו באיטליה היא לא כזאת גדולה עד שהוא היה באטלנטה. ב-2019, ממש כשהוא חתם ביובנטוס, מריח דמירל הוזמן לנבחרת. למשחק נגד אלבניה, הוא כבר ממש כמה חודשים נמצא ביובנטוס, וטורקיה מנצחת 1-0 את אלבניה, ומריח דמירל, ביחד עם כובש השער, עושים הצדעה צבאית. אבל למי מקדיש את זה, את ההצדעה הצבאית? לארדואן! גם ברשתות החברתיות, לא רק לארדואן. לקוחות הצבאיים שפלשו לכורדיסטן הסורית, וואו. שהפציצו שם אנשים, וזה גרם לאיטליה כמובן לצאת נגדו בצורה מאוד מאוד חזקה. בן שהוא לא היה היחיד, היו עוד שחקנים שעשו את זה. לא היו עוד, נכון, אבל הוא שיחק מה שנקרא כן, בחול, כן. בקבוצה כמו יובנטוס, ומה שהחברים שלו יצאו נגדו ברמת, בואו להעיף אותו, מה זה הדבר הזה? אנחנו לא מוכנים לסיפור הזה. ופציעות מאוד מאוד גדולות שהוא עבר בקריירה שלו, ואז בעונה האחרונה באטלנטה הוא כבר היה קצת יותר טוב. אבל עוד משהו שאולי סגר מעגל מבחינתו. מה קרה לפני 4 חודשים?
6-1 מטורף. שלושה חודשים, זה אפילו פחות. נכון, שלושה חודשים. 6-1. שאוסטריה שחטה את טורקיה. זה משחק ידידות. ידידות, אבל לקבל 6 זה לא נעים. לא, זה לא נעים, ולא הפסיקו לדבר על זה ביום אבל מי באשמת מי היו כל כך הרבה שערים? מריח דמירל. היה הרבה מאוד שערים באשמתו. טורקיה ממש שחטה אותו בתקשורת המקומית. הוא לא היה אמור להיות שחקן הרכב בכלל בנבחרת. הוא לא התחיל בטורניר הזה. והוא לא התחיל בשני המשחקים הראשונים. הוא שיחק רבע שעה בכל משחק. אבל מונטלה... היום בעצם הוא עלה במקום הבלם המורחק. הקטין, כן. זה בעצם הייתה סוג של הפתעה אפילו אפשר לומר שהוא הכניס אותו להרכב. לא, בגלל שהיה לו בלם מורחק. כן, נכון. לא הייתה לו ברירה, היה חייב לעשות שינוי. היה לו עוד אופציה לספסל. גם במשחק הקודם הוא שיחק, הוא החליף את הבלמים. אבל הוא לא פתח. נכון, הוא פתח במשחק השלישי, וגם עכשיו, בעצם. וזאת, זה הסגירת מעגל של ורן דמירל. עוד תוספת. שני שערים אדירים, הגנה באמת מדהימה שהוא נתן היום, והיום כבר כל אירופה מכירה את השם שלו. כן, יש לו מספרים אדירים היום גם בהגנה. זה 17 פעמים שהוא ניקה את הרחבה, זה הכי הרבה ב-16 שנים האחרונות, בעצם מאז יורו 2008. ביורו? כן, כן, ביורו. עוד דבר על דמירל, באמת, הוא השחקן השלישי בלבד בהיסטוריה, שחקן הגנה השלישי בלבד בהיסטוריה של היורו, שמפקיע שני שערים. דרך אגב, בכלל, הנושא של הצמדים, עד היום, אף שחקן לא הבקיע צמד, ב-43 משחקים ראשונים של היורו, והיום, בשני משחקים אחד אחרי השני, עוד נדבר יותר מאוחר על ה... דמירל גם, בוא נאמר, הוא למי ש... מבקיע הצמד של הולנד. שמחפש אותו בעצם רגע ושואל, איפה הוא משחק? הוא לא משחק באירופה. כן, הוא משחק בסעודיה. בסדר, אבל אנחנו יודעים, יש 14 שחקנים ביורו הזה, היום כבר 15, כי נאצ'ו הצטרף אליהם. אבל הנה אחד שנמצא ברבע הגמר. הוא היה בעצם אחד הכוכבים, היה אמור להיות אחד הכוכבים הגדולים של הנבחרת, שהבטיחה רבות ערב טורניר יורו 2020, וקיבלה על הראש, הייתה הנבחרת הגרועה ביותר ביורו הזה. שלושה הפסדים. עם שלושה הפסדים. אז זה באמת איזה רדמפשן שלו, איזה גאולה ככה... לשחקן הזה, ובכלל לנבחרת הטורקית, שאני חושב היום, בניגוד למשחקים האחרונים נדב, הם היו מאוד מאוד... נכון שהשער הראשון, אולי באמת שיבש לטור... שער שנבע גם מטעות בהגנה, האוסטרית. כן, כן. אף פעם אנחנו לא יודעים איך משחק מתפתח, וכשאתה סופק שער בהתחלה, אז באמת אולי הדינמיקה גם של המשחק קצת השתנתה, אבל בגדול טורקיה עשתה היום הגנה כמו שהיא לא... עשתה בצורה יעילה בשום משחק. כי גם לחצו אותה בטירוף. נכון. בטח במחצית השנייה, לקראת הסיום, נכון, זה היה פשוט אבל, מצור. תוכנית המשחק באמת של מונטלה היום עבדה, הוא גם שיחק עם גולר כמין חלוץ מדומה כזה, העביר את אילמז לקו. אז זה עבד לו יפה מאוד. היום באמת טורקיה הוכיחה שהיא באמת נבחרת שגם יכולה לעשות, לשחק משחק שונה ממה שאנחנו מכירים. וזה רוב הזמן מאחורי כדור כמובן, ואין מה לעשות, בטורניר כזה חשוב מאוד לדעת לעשות את שני הדברים. לגבי האוסטרים, באמת מאוד מאכזב, כי ראינו אותם בשלב בתים נהדרים. הם היו נהדרים בשלב נהדרים. הבא. נכון. גם היום, חילוף של רגניק הלך לו עם גרגוריץ', שהיה השחקן הכי טוב בהתקפה של אוסטריה, וזה לא הספיק. ארנטוביץ' היה רע מאוד. סאביצר יחזב, אחרי באמת טורניר בתים מצוין. אבל בסך הכל, טורקיה באמת ראויה לעלות לפחות לפי המשחק הזה. טורקיה עולה לרבע הגמר, והזכרתי קודם את ארבל אשת, אנחנו נדבר איתו יותר מאוחר, וגם אז, כשהייתי יחד איתו ביורו ב-2008, טורקיה הגיעה לחצי הגמר. הפסידה לחצי הגמר לגרמניה, סיפור מטורף, לא ניכנס אליו עכשיו, אלא אם כן בשבוע הבא, אם הם יגיעו לחצי הגמר, אנחנו נשחזר את סיפורי 2008. אז דמירל מבקיע את השער הראשון אחרי 57 שניות, אחרי טעות שם בהגנה. אגב, שימו לב שהיו ביורו הזה ארבעה שערים סופר מהירים. בעירמי, 23 שניות, דמירל, 57 שניות, טילמן, 74, וקוורצחליה, 91. ארבעה מששת השערים המהירים בכל תולדות היורו הובקעו ביורו הזה. ארבעה משישה, זה מטורף לגמרי. ואגב, טורקים, השער המהיר ביותר בהיסטוריה של המונדיאל הוא גם שער טורקי. שוקור. כן. שוקור. 10:08 במשחק על המקום השלישי ב-2002 נגד רום קוריאה. אתם רוצים לשמוע איך שידר השדר הטורקי את השער השני? דמירל! יאללה, בואו נשמע. Şimdi köşe vuruşunu kullandı. Orada kontra gol!
מיריך, מיריך, ככה צריך להגיד את זה בטורקית, אבל כן. אז זה היה השער השני שהובקע במחצית השנייה, דווקא בדקות טובות של האוסטרים שלחצו להשיג את השוויון, ובום, מקבלים את הגול השני. שני השערים אגב מגיעים מקרן מצד ימין, שים לב. אנחנו מבינים ויודעים בטורנירים כאלה כמה מצבים חופשיים, קרנות, פאולים, כמה הם באמת הם קריטיים, וכמה אפשר לכבוש מהם, וטעויות בהגנה קורות, וכשהמזג אוויר הוא קצת יותר סוער ברמה של גשם, זה נכנס לך לעיניים, ומפריע להגנה. וקרדיט לגולר, שהרים את הקרנות, ואנחנו יודעים שהקאן הוא המאסטרו שם, הוא לא שיחק כמובן בגלל השעיה. הוא יחזור, אבל גם ככה, לטורקיה, היום השוותה את שיא הצהובים בטורניר. כמה? 18 צהובים הם קיבלו. אז רגע, משחקנים שסיכו היום כמה יושעים? שניים יושעים. אבל הקאן חוזר. הקאן יחזור, ועוד שחקן יחזור גם. שני שחקנים יחזרו לטורקיה, 18 כרטיסים צהובים, זה מספר אדיר. אבל אני עדיין אומר שוב, אני חושב שהכוכב הערב הזה מעבר למערכת דמירל, שנבחר כמה לאיש המשחק. ברור. גונוק. גונוק השוער. בהצלה מטורפת. וואו. אבל זה לא... זה היה דקה 94 זה בערך? זהו, זה כאילו... זה היה מה שג'וד נתן את הגול בזמן הזה, זה היה ככה זמן לסוף משחק. שמע, זה רגע. הצלה, מעבר לתזמון שלה, שזה הופך אותה לעוד יותר, שמע, זה ברמות של גורדון בנקס נגד ברזיל ב-1970. זאת הצלה נגיחה, כשהשוער כבר הולך, הוא הולך לכיוון השני, וצריך לזנק פתאום ולעשות את הצד השני. עכשיו, גונוק למי שלא יודע, הוא לא ילד. הוא בן 35, השוער של בשיקטש. אצל שוערים זה פחות קריטי. אבל מאיפה אתם חושבים שמגיע הזינוק הכל כך יפה הזה? נו. מהילדות. מה הוא עשה בילדות? הוא קודם כל היה כדורסלן. עד גיל 16-17 הוא גם שיחק כדורסל. תוך כדי, כי הוא פשוט שחקן מאוד גבוה, הוא 1.96 סנטימטרים. טוב, זה טוב לשוער להיות גבוה. בדיוק, זה שוער מצוין, והוא ישחק המון המון כדורסל. ואז כנראה שקפיצות מיודעים גם מהדבר הזה. שמע, היה לנו אתמול סיפור של שוער. של ג'וגו קוסטה. ג'וגו קוסטה. יש לנו היום סיפור של שוער. בגלל ההצלה הזאת, היא לא תהפוך אותו לשוער הטורניר, אוקיי? למרות שג'וגו קוסטה לפי דעתי כן, כרגע. כי דיברנו במשלב הבתים, דיברנו גם על ממרדשווילי שהיה מדהים, ודיברנו על דונרומה שהיה מדהים, ושניהם חפשו, כבר לא שם. כאילו דיוגו קוסטה עקף אותם, ועכשיו גינוק, נראה מה הוא יעשה גם, איך אני אוהב להגיד את זה בסגנון טורקי, גינוק. אני חושב שדיוגו קוסטה עשה משהו הרבה יותר גדול, כי הוא עשה שלושה פנדלים. פלוס ההצלה מששקו. ובדיוק עוד ההצלה מששקו, אז גינוק יצטרך עוד לשמור על יכולת כזאת, אבל זאת באמת הצלה. שאתה לוקח אותה להרבה מאוד שנים קדימה, ולכו תדעו, אני לא מאמין שהוא יעזוב את בשיקטש או משהו כזה, יעזוב את טורקיה בכלל בגיל 35, אבל עשה כאן משהו מאוד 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 גדול. צריך גם להגיד שאומנם במונדיאל האחרון מסי ואמבפה באמת גנבו את ההצגה באמת בכל שלב, בכל משחק, ובעיקר בגמר, אבל לרוב כוכבים של מונדיאלים ויורואים זה הגיבורים האמיתיים, זה השוער שהוצאת הפנדל, או לא יודע מה, הבלם, הליליאן טורם הזה שמפקיע צמד בחצי גמר. הם לא יודע, לא אגיד בדרך כלל, אבל הרבה פעמים הם הגיבורים. טוב, אנחנו רק בשלב שמינית הגמר, חבר'ה, הרבע הגמר עוד לא הגיע, יש לנו עוד 8 נבחרות שרק אחת מהן בסוף תהיה אלופה, אז עם כל הכבוד לטורקיה, ואנחנו מורידים את ה... אבי מלא לא ככה אהב את ההתנהגות של האוהדים, אבל בוא נעזוב את זה לרגע. אני יכול להגיד לך שבוודאות, תכף אם אתה רוצה, נתן לך נתונים קצת מגניבים בקטע הזה, בנתוני מה שנקרא כנסות. היום טורקיה הולכת לחטוף, ההתאחדות של הכנסות מאוד גדולים מוופא על ההתנהגות של האוהדים שלה. אין להם שום בעיה עם זה. זה מתכזז עם המענק היפה שהם עושים. אתה יודע כמה כסף הם נכנסים עכשיו על העלייה? כל שלב כזה זה עוד כמה מיליונים. נכון. יש להם בעיה לשלם את זה. לא, רק על העלייה, על היורו זה 10 מיליון. כן, אבל כל שלב זה מוסיף. נכון, אתה יכול לסיים אם אתה לוקח את התואר עד 28 מיליון יורו. זה נכון. עד עכשיו, אגב, וופא לקחה 1.3 מיליון יורו מההתאחדויות. ה-CE זה ההתאחדות הקרואטית, ממנה לקחו 220 אלף יורו. אתה מבין, זה כסף קטן. אלבנית לקחו ממנה אחרי זה. כסף קטן. ויש רק 3 נבחרות, מתוך כל ה-24. כן. שלא היה להם כנסות. תן לי, מי ה-3? ספרד. אוקיי. צרפת. כן. וסלובקיה. אתה יודע למה? כי זה נבחרות שמביאות מעט מאוד עולים. בדיוק. נכון, הסיפור. בסדר? זה הסיפור. אתה אומר מזל שלא עלינו בקטע הזה. כן, יכול להיות. אבל זה באמת, ראית היום שסביצר מגיע להרים קרן, כמות כוסות השתייה שזרקו עליו באזור של הקרן. אתה יודע שכל כוס כזאת, אם אתה מחזיר אותה, זה 3 יורו. שלושה. עכשיו יש אנשים שאוספים, אני ראיתי את זה בכל מקומות, אם אתה אוסף נגיד 20 כוסות, זה 60 יורו. נכון. ולך לדשא, תאסוף 100 כוסות. 100! לך תגיע לדשא.
לא, אחד הסדרנים, לפי דעתי, שם עושה קופה. יכול להיות, הגיוני. עושה קופה, ברור, אין שאלה בכלל. טוב, אז תשמע, זה היה אחד, צריך להגיד, זה היה אחד המשחקים הכי גדולים של היורו מבחינת החיבור של כל האלמנטים, האווירה, הדרמה והגשם שתמיד מוסיף. היו גם גיבורים, שוב, כן, כן, לגמרי. מילן שכבש את הגול בדקה הראשונה, זה כבר הופך אותו לגיבור, פתאום צמד לבלם, אם נתנו את הסיפור שלו, אז עד כמה הוא היה מושמץ והכל, אז זה באמת הופך את זה למשחק עוד הרבה יותר גדול, וכן, היה לנו לפני זה הרגשה שזה בא, כי גם אוסטריה חיברה אותנו מתוך שלב הבתים שלה, ועם רלף רגניק ומה שצריכו לעשות, אבל הנה, תשמע, זה מדהים, לפני, והזכרת את זה כל, לפני 3 חודשים, אוסטריה מביסה אותם 6-1, לא 1-0, לא 2-0, והנה היום 3 חודשים עוברים, זה פחות או יותר אותם שחקנים. עכשיו אני חושב שאלה. וואו. לפני 3 חודשים גרגוריץ' נתן 3-4 במשחקים. נכון. למה אתה לא פתח? לא, כי הוא לא פתח גם במשחקים הקודמים. עדיין, אז מה? מה, בגלל שזה טורקיה, אז הוא צריך לשחק. משהו הולך לא רע. כל כך, אין ספק, הוא נכנס... הוא פתח נגד, נדמה לי, במשחק הראשון שראיתי, נגד צרפת, הוא לא היה מספיק טוב. לא היה מספיק טוב. אבל גם ארנאוטוביץ' לא היה מספיק טוב. אבל זה מה שיש להם. תשמע, עוד פעם, אוסטריה, אנחנו היללנו אותה ואת רנגניק על שיטת המשחק, והם נראו באמת נהדר בשלושת המשחקים הראשונים, אבל היום זה פשוט לא הספיק גם מול ההתלהבות המטורפת, ואני חושב שבטורנירים כאלה, האלמנט הזה של הטירוף והמלחמה, לפעמים זה האקס פקטור שעושה הבדל. נכון. שמנצח משחקים. שמענו כרגע את הנתונים של, שדני נתן לנו לגבי ההרחקות וניקויי הכדור של דמירל. בטוח שהגול הראשון נכניס אותו לעוד יותר אטרף על העניין הזה. כן, אז בוא נעשה את מה שרציתי לעשות בהתחלה, אבל לנו את אבי מלר, אז ככה נקטעתי, אבל נעשה את התוכנית של רבע הגמר. אז יום שישי, תשמע, זה 4 משחקים, כל אחד, זה סיפור בפני עצמו. מתחילים ביום שישי בשטוטגרט, 7 בערב, גרמניה מול ספרד, המבורג, 10 בערב, פורטוגל נגד צרפת, שבת, 6 ביולי, דיסלדורף, 7, אנגליה נגד שווייץ, ומסיימים בברלין, ביצון שבו יתקיים גם משחק הגמר, 10 בערב, הולנד מול טורקיה. וזה הרגע להגיד לילה טוב להרבה לשת. לילה טוב לכם, מה שלומכם? אנחנו בסדר. קודם כל, שמר אדום. אני רוצה לשמוע את התגובה ההולנדית שקיבלתם ברבע את טורקיה ולא את אוסטריה. זה יותר טוב או פחות טוב? אני חושב ש... תשמע, הם עדיין מנתחים את זה פה. אני חושב שבתחושה הכללית זה פחות טוב. אני מתחבר מאוד למה שאתה אומר לגבי ההתלהבות והטירוף הטורקים האלה. כי זה משהו שבאמת להולנדים יהיה קשה להתמודד מולו ברמת האינטנסיביות. ההולנדים משחקת מאוד טקטי ומאוד כזה מבוסס על טכניקה, ופה יש לך נבחרת שבוא נקווה שלא ירד גשם, שלא יכניס אותה עוד יותר טירוף, אבל בגדול זה נשמע, משחק קשה גם מהבחינה שהטורקים, זה משחק בית שלהם, ברלין זאת העיר הכי טורקית מחוץ לטורקיה, רק בשכונת קרויצברג גרים 150 אלף טורקים. וחצי מהם היו בתוך האצטדיון. כן, תשמע, תהיה אווירה מטורפת ברחובות בכל מקרה, כי ההולנדים עכשיו, אחרי המשחק של הערב, תהיה בטוח שיגיעו כמויות אדירות. טורקים, אתה יודע, כבר שם. אני חושב שיהיה משחק מאוד קשה, מאוד קשה להולנד. אני באופן אישי העדפתי את אוסטריה, כי אתה יודע, כשאתה משחק שוב נגד אותה נבחרת, אתה כבר, אתה יודע, יש, לומד אותה קצת, ויש איזה דינמיקה אחרת, אבל פה זה הולך להיות וואו וואו, וכבר וגם בהולנד עצמה, חיים כ-450 מיליון טורקים, טורקים הולנדים. אז כבר אני שומע, אתה יודע, ראיתי את שני המשחקים בפאב עם חברים, ואחרי המשחק של טורקיה כבר שמענו את הזיקוקים עפים באוויר מהשכונה ליד. אתה זוכר מה קרה ברחובות זלצבורג ב-2008? בטח שאני זוכר, בטח. אז זה קורה הערב, הלילה, בכל רחבי אירופה, זה ברור לך שזה לא משנה באיזה... לי זה המסע של טורקיה מתחיל להזכיר לי קצת את מרוקו במונדיאל. אוקיי, זה יגמר בחצי גמר, אתה אומר. לא יודע אם זה יגמר בחצי גמר, אבל באווירה הזאת, במדינה השלמה, אתה יודע, שזה מין טירוף כזה שהוא כבר יותר גדול מכדורגל, מזה אני חושש. מה שאתה מתכוון לדעתי זה בעצם, מכיוון שבכל מדינה כמעט, במערב אירופה, יש נגן נציגות טורקית מאוד גדולה. כמו שנציגות מרוקאי. נציגות מרוקאי, בדיוק. אז כאילו שזה תהיה התפרצות לאומנית, לאומית, אם תרצו לקרוא לזה. בכל רחבי היבשת. בכל רחבי אירופה, בדיוק. כן, בדיוק. זה גם זה, וגם, אתה יודע, מדינות כמו טורקיה ומרוק. כן? ארבל? איתנה? זז לו משהו בטלפון. אתה איתנו?
טוב, בואו, אנחנו ננסה להעלות אותו שוב על קו הטלפון. אז בואו נדבר על הולנד קודם כל. פעם ראשונה מאז 2008 שהולנד מעפילה לרבע הגמר. 2008, מאז עברו 16 שנה. זה המון המון זמן. אז נכון שהיה להם את הרבע הגמר של המונדיאל לפני שנתיים בקטר, שזה היה, בעצם יש פה חיבור של שני טורנירים גדולים שמגיעים לרבע הגמר. אז זה נגמר עם ההפסד לארגנטינה. ואז ב-2008 זה נגמר ברבע הגמר עם הפסד לרוסיה. רוסיה של ארשבין, 3-1 בערכה בבאזל. אז נוקאוט ראשון בעצם שהיא מעפילה מאז 2004. 2004 כן. בפורטוגל, כן, הם עברו את שוודיה, שוודיה במשחק נוראי. בפנדלים, אחרי 0-0. כן, כן. כן, גם אז הייתה נבחרת מאוד מאוד לא, בוא נגיד, לא ראינו ממנה יותר מדי. ואתה יודע מה, אם אתה מנטרל, דני, את הניצחון ההוא בפנדלים, מתי בפעם האחרונה הם עברו משחק נוקאוט אמיתי, בלי פנדלים? אז הייתי במשחק הזה, רוטרדם, 2000, לפני 24 שנה, 6-1. כן, עם קלייברט. עם קלייברט. נגד יוגוסלביה, אחרי זה הם הפסידו לאיטליה, שהם החמיצו בערך 10 פנדלים במשחק אחד. כן. בערך, פלוס מינוס. אז הולנד איפשהו שלא הרשימה בשלב הבתים, ועלתה ממקום שלישי, אבל היום, כשמגיע מני טיים, היא מביאה את זה. אמנם היא תפסה פריירית את רומניה, אבל עדיין היא מביאה. אבל זה ניצחון שהוא שלושה שערים כבר, זה כבר איפה שהוא נותן מומנטום הרבה יותר טוב ומשהו אחר, והנה הרבה גם... הנה הרבה חוזר אלינו, כן, הייתה איזה... חזר, שומע, מקשיב לכם. שומעים, כן. הקו בהולנד, הטורקים מוטטו את הקו, קשרים לאיסטנבול. ישר אתם מאשימים את הטורקים. דיברנו אז כמובן על המצטיין של המשחק, אודי גקפו, למרות הצמד של מלן, גל גקפו היה באמת... ברור. ענק במשחק הזה, אתה יודע, דיברנו גם עם מרבל כאן לפני זה, ושאמרנו, איפה חלוץ? ווירחוס זה החלוץ? מי איפה? אז הנה, יש חלוץ, יש מי שיעשה את העבודה. למרות שהוא לא, הוא לא תשע, הוא לא חלוץ, הוא לא חלוץ. אני הייתי אומר שקודי גג פה, מצד שמאל, מתחיל להזכיר עכשיו את אריאן רובן מצד ימין. כבר יש לו את התנועה הזאת של הלכסה פנימה וביתה, כבר את הפטנט הזה של רובן הוא מתחיל לשחזר, וזה הולך לו לא רע. שער שני שלו בטורניר בדיוק אותו דבר. תרשה לי רק, עם כל הכבוד לקודי גג פה, ויש כבוד, יש לו דרך ארוכה להגיע לרמה של רובן לדעתי. ברור שזה לא רובן, אבל... ההטייה הזאת, זה כבר מתחיל לחזור על עצמו, ואתה מרגיש שכל פעם שהכדור אצלו קורה משהו, אבל מעבר לזה, הולנד הרוויחה היום כל כך הרבה שחקנים בחזרה, אתה יודע, אחרי המשחק נגד אוסטריה, היה פה כמעט אבל לאומי. כאילו, היה לכולם ברור שנגמר הסיפור. והיו שיחות קשות בין השחקנים, ובין קומן לשחקנים. אבל הוא אימר היום על כל הקופה ולא עשה כמעט מהפך בהרכב. בסך הכל הכניס את ברכווין, אימר עליו, שאלו את עצמם, כולם שאלו את עצמם, מה פתאום ברכווין, מה הוא עושה בהרכב? שיחק לא רע בכלל. מעבר לזה גם ירדי שחאוטן שיחק מצוין. כאילו הרוויחו את כל ה... כאילו הכל התחבר להם מחדש, וכמו שאמרתם, ה-3-0 הזה הוא לא סתם גולים בגרביץ' טיים, זה גולים שנותנים עכשיו את ההצהרה, מחזירים את הביטחון העצמי, וגם מאיימים על היריבה הבאה. אני חושב שיש פה יותר מזה. קודי גאק פה, אני לא יודע איך אתם באמונה, וקודי גאק פה הוא איש מאמין מאוד, הוא ממש דתי. הוא מספר על עצמו שהוא קורא בתנך כל יום, שהוא מדבר עם אלוהים כל יום, ואפילו הספרים שהוא קורא הם ספרי אמונה. אבל זה נהיה יותר מזה. במונדיאל האחרון בקטר, הוא אפילו העביר שיעורי דת לחלק מהשחקנים בסגל, הוא וממפיס דפאי. ישבו איתם ודיבו איתם. בוא אני אמשיך את מה שהתחלת. עשו לפני איזה שבועיים, כשהתחיל הטורניר, עשו כאילו ספרו כמה שחקנים מהסגל, מתוך 26 שחקנים בסגל שלו, כמה הם היום אנשים מאמינים. הסתבר ש-15 מתוך 26 שחקנים, ממש שחקנים מאמינים, וסיפרו גם שהם בינם לבין עצמם לפני כל משחק מתפללים. עכשיו, אם זה היה קורה במדינה נוצרית אדוקה כמו איטליה, מילא, אבל הולנד היא מדינה אתאיסטית, כמעט רוב התושבים בכלל לא הולכים לכנסייה, כלום. וזה באמת יוצא דופן שרוב השחקנים, כאילו 15 מתוך 26, ורובם גם כאלה שיש להם איזה אבא או אמא מסורינם, או כמו ממפיס, שהוא חצי חצי כזה, זה רובם,
וממפיס, אני יכול להגיד לך מהיכרות אישית עם אמא של ממפיס, קורה, שאנחנו עד היום ביחסי ידידות מאוד טובים, היא שולחת לי כל פעם הודעות לפני משחקים, היא גם, הם נוצרים אבנגליסטים ממש, הייתי אצלה בבית, ספרים של ירושלים, אמרה לי שממפיס, היא מקווה שממפיס יבוא יום אחד לישראל, אתה יודע, זה ממש כבר אמונה ממש חזקה. תשמע, זה סיפור נורא מעניין. השאלה אם יש, לא ניכנס לזה עכשיו, אם יש לזה הסבר למה דווקא בנבחרת יש אחוז הרבה יותר גבוה מאשר באוכלוסייה, אולי בגלל הרקע שמשם מגיעים רוב השחקנים. זה הרקע, זה הרקע. אתה רואה גם, ראית את מתוך ה-15 השחקנים האלה, אם אני לא טועה, היחיד שביניהם שהוא מה שנקרא הולנדי לבן משני הצדדים, זה ואוט וכוס. כל השאר, אולי עוד אחד, זה פריי נדמה לי גם. אבל השאר זה רקע כזה, אתה יודע, רקע ממקומות שהם יותר ככה מאמינים, נוצרים מאמינים. טוב, אז דיברנו, תכף ניכנס עוד לכמה שחקנים מעניינים, אבל אני רוצה בכל זאת לדבר, כי בכל זאת, כבר הולנד טורקיה זה כבר מריחים את זה, זה כבר מתקרב, וארבל, ב-2008 אתה היית איתי, יחד איתי, בפעם הקודמת שהייתם ברבע גמר, זה לא נגמר כל כך טוב, אתה זוכר? זכור לי, הייתי במשחק. היית במשחק. אבל אני, כן. אבל אז אני חושב שהסיפור הוא שונה, אתה יודע, אז היה דור זהב באמת שציפיו ממנו לזכות באליפות. זאת אומרת, האליפות התחילה בלי ציפיות, אחרי שלב הבתים המושלם, שבה הולנד פירקה את איטליה וצרפת, ואת רומניה אגב. נכון. היו בטוחים שזהו, זה רוסיה, זה פינאץ בדרך לגמר. כן. פה אני חושב שכל, זאת אומרת, ברור שעכשיו אחרי רומניה פתאום נפתחת תיאבון, אבל לא באמת מאמינים שהולנד תלך עד הסוף. כן, זה מרגיש אחרת, אבל אולי דווקא בגלל שזה בהפוך על הפוך, זה יסתדר. כן, לך תדע, תשמע, שוב, דיברנו על זה פעם קודמת, הם נשבו פשוט בצד ההכלה של הצד ההכלה של ההגרלה, זה... בינתיים זה עובד להם. כן, תשמע, תחשוב, אם היו מסיימים מקום ראשון את הבית, הם היו כבר בשמינית נגד טורקיה. נכון. סיימו מקום שלישי את הבית, הם ברבע נגד טורקיה. כן, לא הולך להיות קל בכלל. אני רוצה שבוא נתייחס, דיברנו על קודי גאקפו. אפשר משהו על קודי גאקפו? בוודאי, בשביל זה אתה פה. מעבר למה שדיברתם, השער הראשון שלו, השער שהוא קבע, השער הראשון היה באמת מדהים, אבל מה שאפילו לא פחות מרשים זה שזה... גאקפו, אנחנו יודעים, כל השערים שלו הם שערים ראשונים לנבחרת. נכון, גם במונדיאל וגם ביורו. והשער הזה, אם אתם זוכרים, ב-20 דקות הראשונות, עוד הרומנים היו ממש בהתלהבות. 20 דקות ראשונות, רומניה הייתה יותר טובה. כן, כן, ופתאום השער הזה שחרר המון המון המון, אז באמת קרדיט ענק, חוץ מהשער המדהים שלו. ומה שארבל דיבר על סחאוטן וגם ריינדרס, שניים שקיבלו יחסית ביקורות, בכלל הקישור של הולנד לא נראה בשלב הבתים כמו קישור ש... כל הנבחרת רציני, לא נראתה טוב, מה זה לא והיום, קשור, היום הם, באמת היום הם נתנו עבודה, ואני חושב שבהולנד ההבדל אולי במשחקים שלהם, זה כשהולנד חייבת להניע כדור, בלי הכדור היא בצרות, היא גם נגררת וגם לא יודעת להגן על השאר, והיום זה, היום רוב הזמן הם היו עם הכדור, ראינו את זה גם נגד פולין, כשהם בלי הכדור הם בבעיה. אז בוא נדבר... אני בתור אוהד מילן. הנה, רציתי... מאוד מאוד... אני מרים לך להנחתה. מאוד מאוד מרוצה ממה שראיתי מריינדרס בטורניר הזה, והגיע הזמן לתת לו את המפתחות. היום 69 מסירות מדויקות מתוך 72, הכי הרבה במשחק. לא, אבל הוא באופן כללי במשחקים האחרונים של הולנד, בכושר טוב, נראה מצוין, וכשהוא הולך לפתוח את העונה השנייה שלו במילן, אני... אתה יודע על שמי הוא נקרא. אני חושב שהגיע הזמן לקבל. אתה יודע על שמי הוא נקרא. השם טיג'אני בבנגידה, האגדי. הגיע הזמן שקראת המפתחות. אם אתם זוכרים, הרבה, אלוהי אתה זוכר, שמודי, זיכרונו לברכה, היה אומר, מה נאמר ומה נגידה? בבנגידה. כן, כן. כן, מסכים איתכם. היום הולנד בכלל הרוויחה פשוט הרוויחה את כל הנבחרת. גם קומן היה תחת המון ביקורות על המשחק שלו. והוא אימר היום על אותו הרכב כמעט. וזה השתלם לו, עכשיו אתה יודע, הוא נהיה פתאום גאון. ככה זה עובד. עד ההפסד, ואז כולם יחבטו בו. מסיבת העיתונאים שלו, בוודאי, הייתה מחויכת מאוד, ושוב מלמדת. כן, מה שכן, אני כבר עכשיו יכול להגיד לכם שברלין הולך להיות קרנבל, אין לי ספק שיגיעו לשם, במשחק הקודם הגיעו איזה 50,000 הולנדים, יש סיכוי שזה יוכפל. היום דרך אגב לא היו הרבה. כי זה רחוק, סיפרת לנו. כי זה רחוק. כן.
אבל כן, תשמע, יהיה, דעתי, חצי גמר אש. תשמע, היית בתקופה שאירן זהבי היה... ברבע גמר. כן, ברבע גמר. בתקופה שאירן זהבי היה ב-PSV איינדובן, היית שם כמה פעמים, ותשמע, היום גם, גם קודי גאקפו וגם דונל מאלן, שני שחקנים שהיו אז ב-PSV, לא אייקס, לא פיינורד אלופה, PSV. גם דאמפריז לדעתי היה ב-PSV. מי זה? דאמפריז. גם דאמפריז, גם היה ב-PSV. נכון? מה זה אומר? זה אומר משהו? מה זה אומר? לא יודע, תגידי מה זה אומר. אז אני אגיד לכם מה זה אומר. שחקנים הכי טובים. אז אני אגיד לכם מה זה אומר. קודי גאקפו, ואנחנו בכוונה עוד נמשיך עליו, היה מן הסתם עוד שרוף, הוא היה מגיע לאצטדיון בפיליפס מהראשונים, כדי לתפוס מקום, כדי להיות שם בתוך היצא, כדי לראות טוב טוב את כל הכוכבים האלה, ולא סתם דיברתם על האנשים שהוא כל כך דומה להם. קודם כל מי שאימן אותו במחלקות הנוער היה רות ון ניסטלרוי, הוא עבר תחתיו. אבל אז הוא ראה את ארן רובן, והוא ראה שם את הכוכבים הבאמת גדולים של הולנדאי, של אותו דור זהב, משחק, וכן, הוא למד מהם. אפשר לראות את זה במשחק שלו. אגב, אני הייתי במשחק של ערן זהבי ב-PSV. נגד? שגק פוסחק, נגד רקלס, בעונה השנייה של זהבי. נתנו להם 9-0. והקהל, גק פה, לא, נדמה לי, לא פתח במשחק, הוא עלה כמחליף, והקהל פשוט, רק שער לא. כאילו, זה משהו... כן. דרך אגב, שמתם לב שעל הספסל של נבחרת הולנד יושב מאמן בית"ר ירושלים לשעבר? אח של... כן. ארווין קומן. תגידי, הם לא נפרדים? כאילו, מאז שהם נולדו הם לא נפרדים? תשמע, האמת שממש איזה שבוע שבועיים לפני היורו, היה איזה סרט דוקומנטרי של איזה חצי שעה 40 דקות על האחים קומן. היה אמת סרט נורא מרגש, ואבא שלהם היה גם שחקן בכרונינגן, הם בעצם נולדו גדו בכרונינגן, ואבא שלהם היה שחקן שגידל את שני הילדים ביד קשר בזרוע נטויה, ויש גם אירוע מאוד מפורסם שהם שיחקו אחד נגד השני בתחילת הדרך, לא זוכר מי באיזה קבוצה, ודקה שנייה או משהו, אתה רואה את ארווין קומן שואט קדימה, בר רונד מתקל אותו מאחורה, גמר, שבר לו את הרגל או משהו כזה, כאילו, אלו, אין חוכמות שם, הם כאילו נלחמים, והם צחקו, בסרט הדוקומנטרי, הם צחקו, וארווין, דרך אגב, ארווין בצעירותו היה נחשב לטוב מביניהם. איכשהו יצא שרונד המשיך, וגם ביורו, ב-88, מייחסים את המהפך שהביא להולנד את ה... לא תגע, את התואר, אלא תחילת הדרך, אחרי המשחק נגד ברית המועצות, שבפידו המשחק הראשון, אז עשו שני חילופים בהרכב, אחד, ון בסטן נכנס במקום ג'ונס פנצחיפ, אם אני לא טועה, או ג'וני בוסמן, לא זוכר מי זה היה, והחילוף השני היה הכניסו את ארווין קומן, ואז ההרכב רץ עד סוף היורו. ואתה זוכר מה עוד קרה לארווין קומן ב-1988? הוא זכה עם מחלן בגביע אלופות, עם אלי אוחנה, בגביע המחזיקות. נגד אייקס. כן, נגד אייקס, בטח, לא, הם... שמע, אחים קומן הם... חבל שאתם לא יכולים לראות את הסרט הזה, אבל זה סרט נורא איש, נורא אנושי. לקחו אותם לאצטדיון האולימפי במינכן, ושחזרו איתם את הגול של ון בסט, את החצי גמר, את הגמר. ובכלל דיברו על היחסים בין האחים קומן, יחסים מאוד מעניינים, נורא אוהבים אחד השני, משפחה נורא כזאת מגובשת, אני לא יודע אם ראו את שכם בטלוויזיה, אני חושב שזה מצלמות של הטלוויזיה ההולנדית, מיד שהסתיים המשחק, מעל הספסל עמדו הנכדים של קומן, ילדים בן ובת, עתידים ארבע כאלה, והדבר הראשון שהוא עשה, הוא כאילו... עלה מעל הספסל וחיבק אותם ונשק אותם, זה היה נורא יפה כזה, הם ניצחו לפני חצי דקה, והדבר הראשון זה הולך לנכדים שלו. זה מדהים, זה מדהים. אני חושב שראו אותם לפני המשחק, שהוא מתייחס אליהם וניגש אליהם. כן, לבדוק שם שם, שם בסדר. וזה, כן, סידר להם מקומות טובים. למה לא, הוא מאמן, בסדר. לא, בגלל שהוא סבא שלהם, אתה מבין? נכון, ברור. דרך אגב, אתם יודעים, נדב, אתה מהדור שלנו, אתה יודע. אוקיי. רינוס מיכל, ב-88, okay. שהולנד זכתה ביורו, 88. בין כמה מיכל שהיה? לפי דעתי 61, 62. הוא היה בין 60. רונלד קומן היום בין 61. וואו. עכשיו, אם אתה רואה שוטים של מיכל מהזה, הוא נראה בין 80. ככה זה היה אז. נכון? אתה רוצה שאספר לך בין כמה אני? בוא נעזוב את זה. ארבל, תצבור הרבה שעות שינה וכוחות, כי אנחנו נצטרך אותך בסוף השבוע, לקראת רבע הגמר. תודה רבה,
יאללה, ותמשיכו לרקוד שמאל לימינה, כן? כן, ברור. הייתי שגם הגרמנים כבר עושים את זה, והצרפתים סיפרת לנו. אגב, הם החליפו ההולנדים יותר, כבר לא צובעים את עצמם בשחור של חולית ורייכרד, אז הם הביאו דמויות כאלה, בובות כאלה, כדי שאף אחד לא יגיד להם שהמשטרה לא תגיע, שהם גזענים, איזה שטויות. לא, לא, עשו את זה כבר מהמשחק הראשון, זה עוד לפני. אבל כן, לא יודע אם ראיתם, אבל גם נתן עקה וגם רונלד קונה אמרו שזה שטויות. ברור, מה. נתן עקה אמר שזה לא מפריע לו, ההפך, הוא חושב שזה יפה, ואין שום בעין. צודק לגמרי. ארבל, לילה טוב, תודה רבה לך. יאללה. יאללה, נתראה בהמשך הדרך. כמו שאמרנו לארבל גם בפעם קודמת, מבחינתנו, שהולנד תלך עד הסוף, כי אנחנו רוצים לשמוע את החוויות שלו. בואו נחזור למשחק עצמו. אז דיברנו על המבקיעים. דוניאל מלן, אגב, נכנס כמחליף, ובקיע צמד. זה הפעם הראשונה מאז סאבו מילושביץ. ב-2000. ב-2000, במשחק המטורף בין סרביה לסלובניה, סלובניה הובילה 3-0, נגמר 3-3. וכשהרחיקו את מיכאלוביץ'. אתה מבין את הטירוף של ה... סינישה, מיכאלוביץ'. זיכרונו לברכה, סוג של. כן, אז דוניאל מלן הבקיע שער עצמי כבר ביורו הזה, ועכשיו הוא מבקיע צמד, את הצמד הראשון ביורו, של שחקן שכובש צמד, כמחליף. אז יש פה מלא סיפורים, אז דוניאל מלן, כמו שאמרנו, אבל כמובן, קודי גאק פה הכוכב הגדול של המשחק. ובכל זאת, אני אלך איתך למלן, כי הגול השלישי שלו היה אחד הגולים היותר מוזרים שיש. ברמת מה שהוא עשה, זה היה נהדר, אבל ברמת מה שהשוער של רומניה, ניצה, מה שהוא עשה, זה היה הדבר הכי מוזר, כי בזמן שמלן פרץ, מי שלא ראה את זה לחפש ברשתות, גם אצלנו יש את התמונות באתר ערוץ הספורט, בזמן שהוא פורץ בינתיים לאזור הרחבה, ברחבה עצמה של ניצה, של רומניה, יש זוג נעליים שנזרק מהיציאה. זוג נעלי סניקרס. כי אנשים מדרגע זורקים, אתה יודע, מצטים, נכון. כוסות, לא נעליים. אז הנה, זרקו זוג נעליים. עכשיו, אחד מהנעליים היה ממש על אזור קו החמש. הוא בעט אותו. שהפריע לניצה. וממש שנייה וחצי לפני שהוא מנסה לעצור את הכדור של מלן, הוא צריך לבעוט בנעל ולהעיף אותה, ויכול להיות שזה גם מה שהיא קצת הפריע לו, כדי להתרכז ולהגיע לבעיטה הזאת של מלן, שעשתה את ה-3-0. זה אירוע ביזרי לחלוטין, כן. שקורה ביורו הזה, מעבר לעוד הרבה מאוד אירועים ביזריים שאנחנו ראינו. משהו על מלן, הוא פתח את העונה מדהים בדורטמונד, באמת היה השחקן הכי טוב שלהם עד... לא יודע, אזור החורף כזה, אולי לתחילת האביב, ואז הוא נפצע. הוא ככה איבד את המקום שלו בהרכב של דורטמונד, אבל היום הוא באמת פעם ראשונה שהוא מפקיע ביורו הזה לשער הנכון, והולנד, השחקני התקפה שלהם, אומנם ממפיס פחות, אבל וכוס פעם אחת עולה מהספסל ומציל אותם, ומלן עולה מהספסל מפקיע צמד, וגג פה שהוא באמת מעל כולם, הכוכב של הנבחרת. שמה, הוא הפקיע 3 שערים ביורו. במונדיאל. במונדיאל. 3 שערים ביורו. יש לו 6 שערים כרגע בשני הטורנירים האחרונים. היחיד בכל אירופה שיש לו יותר שערים מונדיאל פלוס יורו כרגע, זה קיליאן אמבפה, בלבד. נכון. זהו. כן. שזה באמת מרשים ביותר, למרות שיש לנו עוד 3 משחקים. כי פשוט השערים מגיעים מדרום אמריקה בעיקר. זה גם נכון, זה גם נכון. בואו נדבר כמה מילים על רומניה. בסך הכל, כמו שאמרנו קודם, התחילה נהדר, 20 דקות ראשונות הם נראו טוב יותר, ברגע שהם קיבלו את הגול, יצא מהם כל האוויר. ראית שפה בעצם זה קצת רמה, קצת טיפה יותר גבוהה עבורם? ראית את זה כבר נגד בלגיה, פשוט הבית, הייתה איזו השתלשלות אירועים. כן, בגלל ה-3-0 נגד אוקראינה, זה נתן להם את ה... נכון, וגם הבית הזה היה בית לא נורמלי, כן? זה בית של כל הנבחרות סיימו עם 4 נקודות, זה בית מטורף, לא היה דבר כזה אף פעם. זה, רומניה הגיעה לשיא היכולת שלה, חגיגה, חלמה, היה כיף להיות שם במשחק האחרון שלה. גם האוהדים הרומנים עכשיו עשו עבודה נהדרת. נכון, באו באמת בעשרות אלפים. הדליקו היום גם אבוקות, ראית שם ממש עשן. אבל זהו, הם הזכרו את זה לטובה, את הטורניר הזה שלהם, להגיע לשלב הזה, לשלב שמינית הגמר. ואולי מפה לנסות להרים את הכדורגל שלהם קצת יותר טוב, לגדל כישרונות יותר. כי גם היא בבית הישראלי, הרי עלתה משם, היא לא הייתה... במקום הראשון. בדיוק, אבל היא לא הייתה... מלפני שוויץ. לפני שוויץ. כן, אבל היא לא הייתה כזאת מרשימה באמת, גם בשלב המוקדמות וגם במשחקי האימון, אבל... בוא נגיד את האמת. היא הרשימה משחק אחד, שבאמת כל הכוכבים הסתדר לה, וחזרה לגודלה. תראה, הדור הרומני הזה הוא דור מאוד בינוני. אתה מסתכל על השחקנים ואתה רואה איפה הם משחקים. חוץ מדרגושין... זה סועדיה, זה סעודיה. לא, יש את דרגושין שמשחק בטוטנהאם, שזה יפה. כל היתר, חברים שלך מהסריה ב'. לא כל, אבל לא מעט. שחקנים,
אני איתך לגמרי, דניס מן שהוא הכוכב, אחד מהכוכבים שהיה אמור, לא היה מספיק טוב היום באגף. שחקן שאלה את פארמה מסיריה בי, כמו שאתה אומר. זה השחקנים. נכון. ואתה כדי להצליח היום ברמות האלה של נבחרות, אתה חייב שיהיו לך כמה וכמה שחקנים שמשחקים בליגות בחירות ובקבוצות משמעותיות. אתה, לא יודע אם אתה תשדר את זה, בשבוע הבא ערוץ הספורט הולך לשדר את אלופת רומניה, את סטיהו בוקרשט, שהולכת לפתוח בסיבוב השלישי והאחרון של ליגת האלופות נגד וירטוס, אלופת סן מרינו. אז אם הם מתחילים משם, ומכבי תל אביב מתחילה אפילו במקום שני, אז אתה מבין שהכדורגל הרומני יש לו עוד הרבה לאן להתקדם. אין ספק בכלל. טוב, בואו נחזור שוב על המשחקים שמצפים לנו ברבע הגמר, ואני רוצה בבקשה מכם שכל אחד ייתן לי את תחושותיו והערכותיו. אוקיי. בואו נתחיל עם המשחק הראשון, שטוטגרט, 19:00 יום שישי, גרמניה, ספרד, אקרמן. חבל שזה לא הגמר, זה בגדול. ממש ככה, זה שתי הקבוצות שתי הנבחרות שמשחקות הכדורגל הכי טוב שיש. אין לי מושג לאן הדבר הזה הולך להתחיל, כי אני לא יודע איפה יהיה הכדור. זאת אומרת, ספרד תמיד רוצה אותו, אבל גם גרמניה רוצה אותו, וגרמניה יודעת להיות קטלנית מאוד. לא יודע, אין לי, במה לאן המשחק הזה הולך, לא יודע. אני מקווה מאוד שהכל יסתדר מבחינת כוכבים ונראה כדורגל ברמות הכי גבוהות שיש, באמת. אז אתה לא נותן לי עדיין. אתה רוצה ניחוש? כן, אתה לא חייב, אני לא מכריח. גרמניה. גרמניה, כן. דני. אני, הלב שלי עם ספרד, אבל מתחילת הטורניר אני כבר משחזר את ה... ככה בניתי לי את הרבע גמר הזה, ו... מותר לשנות. רק בגלל ה... לא רק בגלל, אבל בגלל הביתיות, אולי קצת שיפוט, דברים כאלה קטנים, אולי גרמניה בסוף... טוב, אז אני, אין לי ברירה. אין לך ברירה. לא מהסיבה הזאת, אבל אין לי ברירה, אז אני אלך על ספרד, אבל בהערכה, לא ב-90 דקות. אוקיי. בשבע בערב זה מותר הערכה. כן, זה נכון. בפורטוגל צרפת גם סיכוי טוב מאוד להערכה. אמבור 10:00, פורטוגל צרפת. תתחיל דני הפעם. אני הולך עם ההגנה הצרפתית. עדיין לא כל כך מלוטשים בהתקפה, רחוקים מזה, אבל אני הולך על ה... גם אחרי מה שראיתי מפורטוגל, חלק מהטורניר, צרפתים טובים יותר, וגם לפני הטורניר וגם עכשיו. אתה צריך, כדי לזכות בטורניר, אתה צריך לפחות משחק אחד אמיתי שיזכרו אותו ממך. אמיתי, משהו באמת גדול, להופעה אדירה אדירה. לפורטוגל עוד לא היה את זה. הייתה דרמה גדולה. בסדר, זו דרמה שהיא עלתה בפנדלים והחטיאה עוד אחד במשחק. זה עוד לא היה. זה המשחק שהיריבה שלך גם אמורה לקחת אותך למקומות הללו. הם בפן נגד קריסטיאנו רונלדו. וואו, איזה סיפור זה. ויש כל כך הרבה כוכבים עוד על המגרש. אף אחד מהשחקנים של פורטוגל, נקרא לזה במרכאות מאוד מאוד גדולות, המשלימים של רונלדו, עוד לא נתן הצגה אמיתית. ויש שם סופרסטארים אדירים. אין שאלה. אז זה אולי אני אומר, יאללה, הולך במקום הזה ושיתחבר לפורטוגל. אז אתה אומר צרפת. כן. אתה אומר פורטוגל. נכון. אני אומר פורטוגל. יאללה. כן. בתחושה, שוב, אין לי, לא שאני יכול להגיד לך סיבות לזה, בתחושה. ושער ראשון לרונלדו בתורניר. אולי. שבת שישי ביולי, דיסלדורף 7, אנגליה נגד שוויץ. כל משחק פה זה סיפור, זה מטורף. אני חושב ששוב, הפעם אנגליה, ב-90 דקות, איפשהו הקטר השוויצרי שהראה כדורגל נהדר, יעצר. יקרה להם מה שקרה היום לאוסטריה? סוג של? כי כל הזמן עושים את ההשוואה בין שוויץ לאוסטריה. זה נכון שעושים את ההשוואה הזאת כל הזמן, וההשוואה היא גם נכונה, זה נכון להסתכל על זה גם קצת ככה, למרות שהשיטת משחק לא, בקטע של נבחרת ממדינה בינונית, נכון. שהתעלתה על עצמה בשלב הבתים, אבל פתאום פוגשת יריבה לא פשוטה, ואז זה מתחיל להסתבך. אני שוב אומר, אני לא יודע מה עובר בראש של גארת סאוטגייט ואיך הוא הולך לפתוח, אני מקווה שהוא קצת יתנסה לתקן. הוא לא, הוא יישאר עם אותם עשרה, ורק אולי קובי מיינו יחליף, אולי, גם זה לא בטוח. אבל כוכבים אמורים להסתדר לאנגליה, לדעתי לפחות. אוקיי. זה מדהים איך הכל השתנה בתוך שבועיים, כי אם היינו שואלים על המשחק הזה ערב הטורניר, אני חושב שזה היה 90-10 או משהו כזה. ברור. והיום זה ממש שוויוני, אבל אני נותן לאנגליה, כי... גם בגלל... כי זאת אנגליה. כן, כי זאת אנגליה, אבל איך שהסתדר לה המשחק הזה נגד סלובקיה, איך שהיא ניצלה באמת באור שני, אז יש כזה תחושה שהם ימשיכו... לא יודע אם משחק כדורגל טוב, אבל... כנראה שכדורגל טוב לא יהיה. גם לא אם כדורגל טוב,
יש כל כך הרבה יחידנים על המגרש, כן. שיכולים לסיים את זה. בזה אין ספק, בלי גם מוכיח את זה. נכון. בלי גם מוכיח את זה. זה. בגלל זה אני אומר חיתם. טוב, אז אתה אומר אנגליה, אתה אומר אנגליה, וגם אני אומר לא אנגליה. תגיד שוויץ. שוויץ, כי אני רוצה הרבה. קצת שיהיה פה טוב מעניין. לרון. כן, ברלין, 10:00, הולנד נגד טורקיה. משחק שהתעסקנו בו כבר, אבל עכשיו הגיע המאני טיים. קשה מאוד, קשה מאוד. ברור שקשה, כל המשחקים הם קשים. אף משחק פה אתה לא אומר, וואו, אנחנו יודעים מה הולך לקרות. אני אלך עם טורקיה. בגלל מה שקרה היום. בגלל הרוח לחימה והטירוף. בגלל מה שקרה היום, הרוח, הקהל, משהו שיבחיד קצת, משהו שההולנדים... אוקיי. אני חושב שעוד לא נפגשו איתו באמת, עם דבר, עם עוצמות של רוח כזה. לא היכולת על המגרש, כן? זה לא זה. ואני חושב שהמשחק הגדול בטורניר של הולנד היה המשחק הזה דווקא. אז אני לא יודע אם היא יכולה לייצר עוד אחד. כי היא לא באמת מספיק גדולה. גם הנה, גם הרבה אמר את זה. אנחנו מסכימים. היא לא באמת כזאת גדולה. נכון. וטורקיה ילגה מאוד... היא גם לא גדולה, אבל יש לה את האלמנט הזה. כן, יש אלמנט, פקטור. יש לה אקס פקטור, יש לה... השחקנים שלה פשוט לא עוצרים לרגע במלחמה שלהם. בגלל זה, טורקיה. אז אתה אומר טורקיה, דני. אני אומר שזה יהיה קשה מאוד, ובסוף ורברוך אני הגיבור בפנדלים. וואו! פנדלים. אמרנו אין פנדלים במשחקים של 10 בלילה. אולי אתה לא תהיה ביום ראשון. סליחה, בשבת. מה זה משנה? זה עדיין שעות שינה שלא יהיו לי. אבל מהמיטה אתה יכול עם ה... חבר'ה, אתם לא יודעים מה זה. מהסלון, מהסלון. אנחנו מקליטים עכשיו בשעה 1:00. שזה שעה מוקדמת מאוד בשביל במקור אני אמור לקום ב-4 בבוקר, כי יש ברזיל קולומביה, שזה תכלס המשחק שבאמת יותר מעניין אותי כרגע, אבל סיכוי שאני אצליח לראות משהו מהדבר הזה הוא אפסי כרגע. טוב, אז טורקיה, הולנד, אני אומר הולנד. אוקיי. לא יודע איך, לא יודע באיזה צורה, גול עצמי, לא יודע, הולנד. אגב, רק ניתן לכם את הסדר של חצי הגמר, למי שרוצה כבר להסתכל קדימה, אז מינכן, חצי גמר, ב-9-7, יום שלישי, המנצרת בין גרמניה לספרד, מול המנצרת בין פורטוגל לצרפת. שמע, הצד הזה הוא מטורף. גם הרבעים וגם החצי שיהיה. גם הייתה אבל מערבב את זה לצד השני, זה היה משחקים ענקיים. ובצד השני זה המנצרת בין אנגליה לשוויץ, המנצרת בין הולנד ואוסטריה. חבר'ה, אנחנו מתקרבים לסיום, נשארו עוד 7 משחקים, זה הכל. נשארו 7 משחקים. ואנחנו מסיימים את היורו. זה עובר מהר, החודש הזה עובר מהר מאוד. ויהיה לנו כיף. יהיה לנו כיף. דני, תודה רבה. תודה. תודה רבה. לילה טוב או בוקר טוב למי שהאזין והקשיב. למי שהאזין ומי שגם צופה בנו, אז רואה עכשיו גם את הבובה הזאת שליד ביתה. אלברט, אלברט. אלברט קוראים לו? כן. אלברט. מה זה? זה דוב? מה זה? איזה חיה זאת? משהו כזה. זה אריה. אריה? זה נראה לך אריה? זה לא נראה. כן, שיהיה אריה. אופי, אריה אלברט. שיהיה לו לבריאות. תודה רבה לכולכם. יהיה כאן כמובן גם... מחר לא, כי יש הפסקה, נכון? כן. יש לי הפסקה של יומיים, אבל בשישי בלילה ובשבת בלילה. זאת אומרת, אתם יודעים, הבנתם כבר את השיטה. צ'או. בוקר טוב.